Мать так говорит. Так. Ты как ты что? Ты работай. צדוק, שלום לך. אה? רציתי לשאול אותך כמובטל, איך אתה... איפה? כאן, צדוק. אה. כמובטל, איך אתה מתמודד עם המצב? באת לבן אדם הלא נכון. אני שמח בשר לך שיצאתי ממעגל האבטלה. מה אתה אומר? מזל טוב. במה אתה עובד? אני עצמאי. החלטתי לקחת יוזמה לפתוח עסק משלי. פתחתי עסק לשיווק בממכר טובים ומצרכי תחזוק. פתחתי תיק במע"מ. פסתי חוש שרמות החשבוניות. הסתכל עליה, אני בן אדם רציני. זה נורא יפה לשמוע, מה אתה מוכר? איברים פנימיים. רוצה כליה, יש לי מבצע. תקנה אחת, אתה מקבל עוד אחת בחצי מחיר. אם אתה משלם במזומן, אני גם זורק חלבלב עליי. מה צריך? אם יש לך ויזה זהב, אני גם יכול לעשות לך ארבעה תשלומים בלי ריבית. ואם אתה צובר מספיק נקודות במבצע, תוכל לבחור לך מהקטלוג יפה. מתנות שלנו קרנית, הונת כבד, אורח לחג. תגיד, איך תחיה בלי כליות? בשביל מה אני צריך כליות? בשביל לעשות פיפי? אפשר לחשוב כמה אני שותה. אז אני לא אעשה פיפי, ביג פאקינג דיל. לבלב מה אני צריך? בשביל לייצר אינסולין שפרק את הסוכרים? שנה וחצי לא אכלתי סוכר, סתם יושב לי בגוף, תופס לי מקום, סקס, סקס. ואיך הולך העסק? בינתיים אני בחומות על החשבוניות שהתפסתי, על הרואה חשבון המניאק שפתח לי תיק במע"מ, ומס הכנסה ביטוח לאומי התלבשו עליהם עיקולים טוענים שהעלמתי הכנסות. אבל אני לא דואג! למה אתה לא דואג? לא דואג! יאללה, לך מפה אתה גם, מה באת להפריע לי לעסק? צא לי מפה בבקשה. טוב, אתה רק יכול להגיד לי מה שעה? בהחלט. 20 לתברח מפה עכשיו, יא כלב. כליה! חדש, כבד, אני לא אלכוהולי. אדוני, לא יכול להיות פה. לך, איפה? תביא לי מה? שיגים, זרמה. שלום לך, אדוני. שלום לך. מתי באת לארץ? אתמול אני באת לארץ. ואתה לא מודאג מהמצב הכלכלי, שלא תמצא עבודה? לא, מה אני מודאג? יש כבר עבודה. בתור מה? אני מאבטח בחניון. יש לזה עתיד? בטח, אני לעבוד בזה עד סוף חיים שלי. וואי, זה המון זמן. למה? יום-יומיים. אדוני, ביקשתי לא לחנות מטוס פה. זה אותה ארוכה, שהילדים לא יודעים. טיפסתי וזדהו, זמן. מה צפצפת? ברבון, ברבון שלי צפצפת.